אנחנו בשיעור יהדות והורות של חנוכה, של ערב ראש חודש טבת, פרשת מקץ, ולשיעור קראתי לחלום מול הנרות, והשיעור מוקדש לעילוי נשמת משה מנדל בן נחמן, שהלך לעולמו הלילה, רוח השם תניחו בגן עדן. יהי זכרו ברוך. אז במעבר חד נעבור לשיעור. הפרשות שאנחנו קוראים בזמן הזה של חודש של השנה עוסקות כולן או מזכירות כולן עניין של חלומות. בפרשת ויצא שקראנו לפני שבועיים, התורה סיפרה על החלום של סולם יעקב, ואחר כך על החלום של יעקב עם התלאים והניקודים בבית לבן, ואחר כך על החלום שלבן חולם, שהקדוש ברוך הוא מזהיר אותו לא להתעסק עם יעקב ולא להפריע לו ולתת לו ללכת לאן שהוא צריך ללכת. ואז בפרשת וישב בשבוע שעבר, יוסף חולם ש11 האלומות שמעלמים בשדה משתחוות לאלומה שלו, ואחר כך הוא חולם עוד חלום שהשמש והירח ו11 כוכבים משתחווים לו. שר המשקים חולם חלום, שר האופים חולם חלום. ועכשיו אנחנו הגענו לפרשת מקץ, שפותחת בסיפור של החלומות של פרעה. כתוב, והיה מקץ שנתיים ימים ופרעה חולם, והנה עומד על היאור. גם פרעה חולם שני חלומות, חולם על על הפרות הרעות והפרות הטובות, והוא חולם על השיבולים הדקות והשיבולים השמנות. וגם פה, כמו עם שר האופים ושר המשקים, מגיע יוסף, צופנת פענח, לפתור את החלומות. וחלום זה דבר עם הרבה מאוד עוצמה, עם הרבה מאוד כוח. אחד הנאומים הכי מפורסמים של המאה הקודמת היה "יש לי חלום", "I have a dream", של מרטין לותר קינג. חלום שהניע תנועה שלמה לחירות האדם, חלום שנאום שעד היום נחשב לאחד הנאומים הכי טובים שהיו אי פעם. I have a dream. לחלום יש הרבה מאוד כוח. כולם חולמים. חלומות הם חלק ממחזור שינה בריא, ולא רק של בני אדם. מי שיש לו בעלי חיים ובעיקר כלבים מכיר את התופעה של כלב שוכב על הרצפה ישן ורץ עם הרגליים ונובח תוך כדי שינה. גם בעלי חיים חולמים, גם כמונו כמו בני אדם, וחלומות יש להם הרבה מאוד כוח. אנחנו רואים את זה כי אנחנו רואים כמה מקום התורה מקדישה להם, אבל זה גם מעניין שדווקא בזמן הזה, עכשיו בתקופה הזאת, מגיעים כל החלומות, כל הפרשות עם החלומות. לפעמים יש חלומות שהם משאירים רושם כל כך גדול שאנחנו זוכרים אותם כל החיים. אני לא יודעת אם כל אחת מכם יש לה כזה חלום, אבל לי יש כמה כאלה, שגם מהילדות וגם מתקופות, שאני ממש זוכרת את החלומות האלה כאילו אתמול חלמתי אותם. הם כל כך בהירים וכל כך ברורים וכל כך חיים, כי הם השאירו רושם מאוד גדול. יש חלומות מפחידים שמקיצים מהשינה בבהלה, בזיעה, עם דופק, מפחיד לחזור להירדם. יש חלומות שמבעיתים אפילו, שמרגישים כל כך אמיתיים, למרות שיודעים שחולמנו, קשה לנו לחזור להירדם, אנחנו מפחדים שיש אולי מישהו בבית, כי חלמנו שיש מישהו בבית. ויש חלומות שלא רוצים להפסיק לחלום, לא רוצים להתעורר מהחלום, שהחלום הוא כל כך טוב. יש כל מיני סוגים של חלומות. יש הרבה מאוד תיאוריות פסיכולוגיות, החל מפרויד ויונג ואדלר ומלאני קליין ועוד, שהתפתחו בתקופות היותר מודרניות של הפסיכולוגיה, שמדברות על חלומות ומנתחות חלומות ונותנות להם הרבה מאוד מקום במרחב הטיפולי. חלום זה דבר עוצמתי. אבל זה לא סתם שעכשיו בחודש כסלב, שהיום הוא בא לסיומו, התורה מלאה בחלומות דווקא בזמן הזה. כי אנחנו בעצם נמצאים עכשיו בעין הסערה של הימים הכי חשוכים בשנה. הימים האלה של חודש כסלב הם הימים הכי קצרים והלילות הכי ארוכים. דיברנו על זה, הזכרנו את זה.
ולילה זה זמן של שינה, ושינה זה זמן שחולמים בו. אז הסיבה, זה שיש לנו חלומות, וזה שאנחנו מדברים על חלומות דווקא בזמן הזה, יש לו בהחלט קשר לזמן שאנחנו נמצאים בו בשנה. כתוב בספר היצירה, ספר היצירה זה ספר מאוד עתיק, שקשור לתורת הסוד, ומייחסים אותו לאברהם אבינו. הוא כתוב בלשון מאוד מסתורית ומלאה, הרבה מאוד רמזים, לא את הכל כמובן אני מבינה, אבל כתוב לגבי החודש שלנו ככה, המליך אות סמך בשינה וקשר לו כתר וצרפן זה בזה וצר בהם קשת בעולם וכסלב בשינה וקיבה בנפש זכר ונקבה. כמו שאתם רואים, לא ברור, לא מובן, כל מיני מילים. בואו ננסה להבין ביחד מה שאנחנו יכולות לנסות להבין מהדבר הזה. אנחנו כבר דיברנו על זה כמה פעמים, שהעולם שלנו נברא בדיבור. הרבי גודשמיט, שאני לומדת איתו בזמן האחרון, אותו אנחנו מלמד אותי ואני מקשיבה לו ומנסה ללמוד, הוא הסביר לי לפי תורת החסידות, שהמחשבה שלנו, גם אם נעשית על ידי אותיות ומילים, גם מחשבה זה משהו שאנחנו חושבים באמצעות שפה, אי אפשר לחשוב בלי שפה. אבל המחשבה זה משהו שנמצא בתוך האדם עצמו, זה לא משהו שנמצא מחוץ לאדם. המחשבה נעשית בין האדם בינו לבין עצמו. דיבור זה דבר שונה, למה? מכיוון שהדיבור יוצא מן האדם החוצה, וברגע שמילה נאמרה, מהרגע שהמילה נוצרה, כן? כי ברגע שבן אדם מדבר, הוא יוצר את המילה ומוציא אותה החוצה, הרי הדיבור הוא כבר דבר בפני עצמו. למה? כי המילה שיצאה ממני כדי להסביר את עצמי, היא כבר לא שייכת לי יותר, היא נמצאת כבר אצל מי ששמע אותה. בעצם אני נתתי אותה לאדם שאיתו אני מדברת, את המילה, את הדיבור, את הדבר הזה. אז במילים אחרות, מה שזה אומר זה שמחשבה זה דבר רוחני, כי זה... אין, אי אפשר לעשות את שום דבר, בעוד שהדיבור יוצר דבר שהוא גשמי יותר, אמנם לא דבר שאפשר להרגיש אותו בידיים, אבל זה משהו שעובר ממני לאדם אחר, זה משהו שאפשר להגיד עליו שהוא מציאות, המילה היא מציאות, כי שמעתי אותה, אז אם שמעתי אותה אז היא קיימת, זה לא משהו רוחני שאי אפשר לגעת בו, אלא הוא קיים כי שמעתי אותו באחד החושים שלי, והאחר גם יכול לעשות עם המילה הזאת כבר מה שהוא רוצה עם המילה. אז במובן הזה לדיבור יש נוכחות של מציאות, בעוד שלמחשבה אין נוכחות של מציאות, כי אי אפשר לתפוס אותה, את המחשבה, בן אדם אחר לא יכול לתפוס את המחשבה שלי באף אחד מהחושים שלו, בעוד שאת הדיבור בן אדם אחר יכול לתפוס באמצעות חוש גשמי, באמצעות חוש השמיעה. אז הדיבור יש לו, הוא דבר, הוא לא דבר שאפשר להחזיק אותו, אבל הוא דבר במציאות. אז אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדיבור. כתוב בעשרה מאמרות נברא העולם, כתוב את זה בפרקי אבות. מה זה אומר? זה אומר שהעולם נברא בדיבורו של הקדוש ברוך הוא. הדיבור של הקדוש ברוך הוא יצר את העולם. המילים של הקדוש ברוך הוא זה לא סתם מילים, אלא המילים יוצרות ממש מציאות, כן? כתוב בתהילים, בדבר השם שמיים נעשו וברוח פיו כל צבאיו. עצם הדיבור שלו, כן, מה שאנחנו יוצרים מילים, הוא יצר עולם, כי הוא קדוש ברוך הוא, הוא לא אנחנו. ולכל אות ולכן כל אות ואות, כל הגה, כל הגייה, יש משמעות מאוד עמוקה. יש לה ישות ממש גשמית ונוכחות מציאותית. כל אות ואות נושאת איתה ומושכת ומגלה אור חיים וכוח שמגיע ישר מהקדוש ברוך הוא כדי לקיים ולהוות את הבריאה עצמה. שום צירוף אותיות הוא לא סתמי, שום מילה איננה לא בנויה בסדר מקרי, אין מקריות, הכל מאוד ברור. אז אנחנו קראנו עכשיו בספר היצירה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם כך שהאות סמך מולכת או שולטת בחודש כסלב. זה מה שזה אומר.
והמאפיין של החודש הזה הוא שינה. זה מה שבעצם חלק מהדברים שקראנו עכשיו בספר היצירה. אנחנו נדבר גם על הקיבה והנפש עוד מעט. אז אם אנחנו מסתכלים על העולם שמסביבנו, על הטבע, אנחנו יכולים לראות שחוץ מבעלי החיים הליליים שהם יוצאי דופן, רוב בעלי החיים מנהלים את העולם שלהם לפי שעות האור והחושך. מתעוררים עם אור ראשון והולכים לישון עם רדת החשיכה. רוב העולם בעלי החיים חי ככה. אפילו הדגים בים. בימי החורף, שזה הימים האלה שאנחנו נמצאים בהם עכשיו, הימים קצרים, שעות האור, מעט שעות אור, והלילות ארוכים, הרבה מאוד שעות חושך. ובלילה ישנים. ויש חיות שמגדילות ועושות והולכות לישון כל החורף. קוראים לזה תרדמת חורף, יש חיות שישנות. וזה מעניין דרך אגב לדעת שלא רק הדוב, שאנחנו רואים שרק הדוב הוא חיה שנכנסת לתרדמת חורף, אלא יש הרבה מאוד חיות אחרות כמו הסנאים, נחשים, צבים, יש עוד חיות שעושות תרדמת חורף. אם אנחנו בעצמנו היינו יותר מחוברים לטבע ולא היה לנו את מנורות חשמל וכו' וכו', אז בוודאי גם אנחנו כבר ברגע, עכשיו כבר היינו ישנים, כי זה זמן של שינה. אז איך קשורה האות סמך שלנו לשינה? בוא נראה. כתוב בתהילים, היום זה קצת שיעור למטיבי לכת, אז אני מקווה שאתם מרוכזות ומצליחות להחזיק איתי. כתוב בתהילים, סומך השם לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. מה זה אומר? בוא נגיד ככה. אנחנו יודעים שכדי להירדם, צריך קודם כל להירגע, צריך לעבור ממצב של עירות למצב של שינה. צריך איזשהו שלב ביניים, צריך לעבור. הורים לילדים יודעים שאי אפשר לקחת ילד שהרגע השתולל וקפץ על טרמפולין, אבל להכניס אותו למיטה ולהגיד לו לך לישון. יש לנו טקס שינה, טקס הרדמה. צריכים לעשות איזשהו טקס מעבר, שבו מעבירים את הילד ממצב של עכשיו שיחקנו והשתוללנו, למצב של עכשיו הולכים לישון. אז יש לנו טקסים, הולכים להתקלח ולובשים פיג'מה ומספרים סיפור ועוד סיפור ומתקסים ונותנים נשיקה ומדקלמים דקלום. כל אחד עם הסגנון שלו, אבל יש איזשהו טקס שבו לאט לאט מרגיעים, מעיטים את הקצב, מרגיעים את האנרגיה, כדי לאפשר לבן אדם להגיע למצב שהוא יכול להירגע, כדי שהוא יוכל להירדם. כל אנשים שסובלים חס וחלילה מנדודי שינה, יודעים שהסיבה שהם לא מצליחים להירדם זה מכיוון שהם לא מסוגלים להשתיק או להשקיט את המוח שלהם. הם לא מצליחים להרגיע, הם לא מצליחים להביא למקום של מספיק שקט, מספיק רגיעה, כדי שהמוח יוכל להיכנס למצב של אני יכול עכשיו ללכת לישון. כדי להירגע צריך להרפות, צריך לשמוט, צריך לנסות להפסיק לשלוט בדברים, לשלוט במצב, צריכים לעצום עיניים, צריכים לעזוב את הכל, צריכים להרפות. זה לא דבר פשוט לעשות, זה דבר קצת מפחיד, כאילו לעזוב את הכל, לא לשלוט במצב, להירגע. אבל רק במצב הזה ששומטים ועוזבים ומאפשרים לעצמנו להרגיע ולעזוב את הכל, לא לשלוט במצב, רק אז אפשר באמת לעבור ממצב של עירות למצב של נמנום, ואחריו מגיעה השינה. ולמעבר הזה קוראים נפילה. אנחנו נופלים אל השינה, כן? כתוב בברכות בבבלי, בקריאת שמע על המיטה, ברוך המפיל חבלי שינה על עיניי ותנומה על אפפיי. נופלים אל השינה, מפילים שינה, השינה נופלת עלינו. אז אנחנו אומרים, אם אי אפשר להירגע או אי אפשר להפסיק לשלוט במצב ויש חשש או תחושה של סכנה, אז כמו חייל שעומד על המשמרת שלו, הוא יודע שיש סכנה קרובה ומאיימת, הוא לא ירדם. אני לא מדברת על חייל בקריה, אני מדברת על חייל באמת שנמצא בחזית, הוא לא ירדם, הוא במצב של עירות, כי הוא דואג. הוא לא יכול להרגיע את עצמו, הוא לא, אין לו ביטחון מסביב, הוא לא יכול לסמוך על אף אחד חוץ מאשר כרגע על עצמו, כי אם הוא ירדם, אז כל המוצב בסכנה, הוא חייב להישאר ער. כמו שכתוב, הנה לא ינום ולא ישן,
שומר ישראל. אמנם זה כתוב על על הקדוש ברוך הוא, אבל כאילו בהשאלה. כמובן שהכוונה לקדוש ברוך הוא שהוא זה ששומר על עם ישראל, אבל בהשאלה חיילי צבא הגנה לישראל עומדים על המשמר, וגם הם לא נמים ולא ישנים כדי לשמור על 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 עם ישראל. יחד זה אסור לנו באמת אף פעם לשכוח את הפסוק האחר מתהילים שאומר, אם השם לא יבנה בית שב עמלו בוניו בו, אם השם לא ישמור עיר שב שקד שומר. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו צריכים לזכור כבני אדם שלא משנה כמה מאמצים אנחנו נשקיע, אם אין כאן עניין שאם הקדוש ברוך הוא לא עוזר ולא שם את ה, את ה, את ה, את העזרה שלו בתוך העניין, לא יעזרו כל המאמצים שלנו. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא לא שומר על העיר, לא משנה כמה שומרים יעמדו מסביב לעיר, זה לא יעזור שום דבר. צריך שתהיה את ההשתדלות של השומרים, אבל צריכה שתהיה שמירה של הקדוש ברוך הוא כדי שהעיר הזאת באמת תהיה בטוחה. כנה לגבי בניית בית, כן? לא משנה על איזה בית אנחנו מדברים, בין אם זה בית על אמת או בית שהוא משפחה, כן? בני האדם יכולים לעמול קשה מאוד לעבוד על המשפחה שלהם, אבל אם אין את הברכה בתוך הבית שמגיע מהקדוש ברוך הוא, אז המאמצים שלהם הם מאמצי שווא, הם לא יכולים לשאת פרי. אז אנחנו מתחילים אולי להבין טיפה יותר מה קשורה עוד סמך לשינה. כי אם כתוב לנו סומך השם לכל הנופלים, אלה שסומכים על השם, על זה שמפיל חבלי שינה, אלה מצליחים להירדם. זאת אומרת, אלה שסומכים, זאת האות סמך. האות סמך בעצמה, הם כותבים אותה בכתיב מלא, סמך ממחף, זה השורש של המילה עצמה, של לסמוך. אז רק מי שבאמת סומך, יכול להרגיע ולהרפות, כדי שלתת לשינה ליפול עליו. זה סומך השם לכל הנופלים. איך תינוק נרדם? איך הוא נופל לשינה? הרי הוא מתוח ובוכה, והוא מקובץ וחסר מנוחה, ואז הוא אחוז בידיים של אמא, והוא צמוד לשד החם, והוא מריח את האור של אמא, ומרגיש את החום של אמא, ושומע את הלמות הלב של אמא, ואז הוא מרגיש עטוף ומוגן ובטוח, והוא סמוך ובטוח, ולכן הוא ייפול, הוא יכול ליפול עכשיו. ואתם רואים שתינוק נרדם, הזרועות שלו שמוטות, הוא כולו, הוא מתמסר לגמרי, הוא לא מפחד שאמא תפיל אותו. אין לו שום בעיה להירדם בידיים של אמא, ולהיות רפוי לחלוטין, כי הוא סומך עליה. כן? אז לאט לאט הוא מתרפא ונרגע ונשמט ומתנמנם ובסוף נרדם. וברגע כאן שנייה אני אכנס לעניין של כמה טעויות הורים עושים בעניין של הרדמה של ילדים ושינה של ילדים. על שני דברים אני אזכיר בעניין הטעויות שהורים עושים. אחד, נתחיל בטעות הכי נפוצה והכי קלה לשינוי, שזה מדמימים את הבית. עושים שקט דממה בבית, שמים פתק על הדלת שאסור לצלצל, נא לדפוק ובשקט. והולכים על קצות אצבעות, ולא מפעילים שואב אבק, ומדברים בלחישות, והכל בשקט בשקט, כי התינוק יושן. וזה טעות נוראית, כי אם אנחנו ניקח את אותם הורים האלה, ונביא אותם למחלקת תינוקות בבית חולים, איפה שמים אותם אחרי שהם נולדים, הם יבינו איפה, איך תינוק באמת ישן. במחלקת תינוקות, יש נאונים שדולקים כל היום וכל הלילה, אור מסנבר, יש רעש כל היום וכל הלילה, מערכות קריזה, אחיות שקוראות אחת לשנייה, טלפונים שמצלצלים, תינוקות אחרים שלפי התור כל פעם, אז תינוק אחר צורח, רעש אימים יש במחלקת תינוקות. ואני יודעת כי חמותי הייתה אחות אחראית של מחלקת ילודים בבלינסון, אז הייתי שם כמה פעמים, רעש לא נורמלי, והתינוקות ישנים, לא מפריע להם כלום, הם בשינה, הם לא מפריע להם. הורים צריכים להבין, זה לא נכון להדמים את הבית. במהלך היום צריך שיהיה רעש רגיל של יום. אם רוצים להדליק רדיו, להדליק רדיו. ואם מישהו מצלצל בדלת, אז מישהו מצלצל בדלת. ואם רוצים להפעיל שואב אבק, להפעיל שואב אבק. ואם רוצים להפעיל מיקסר, להפעיל מיקסר. ואם יש עוד ילדים בבית שמשחקים, שישחקו. ואם רוצים רדיו, שיהיה רדיו. לא צריכים מסיבות דיסקוטק.
אבל התינוק אם הוא עייף הוא ישן, הרעש לא יפריע לו, לא נכון להדמים את הבית. למה? כי חשוב שהתינוק לאט לאט יקלוט שיש, או שיש רעשים של יום ויש בברכאות רעשים של לילה. בלילה באופן טבעי אנחנו שקטים יותר, כי זה זמן שרוב האנשים ישנים. אז אנחנו לא נדליק רדיו בקולי קולות, ולא נעשה שואב הבק באמצע הלילה, ולא נעשה מיקסר באמצע הלילה. אלה לא רעשים של הלילה. אז תינוקות ישנים בשלווה. הדבר היחידי שמאיר אותם זה או אם הבטן התרוקנה, או אם החיתול התמלא. זהו, זה מה שמפריע להם. חוץ מזה הם ישנים. אז לא להדמים את הבית ולא לעשות שקט, כי זאת הדרך היחידה בעצם ללמד תינוקות מתי זמן להיות ערים ומתי זמן שקט, מתי זמן של לילה. הם לומדים מהר יותר את השעות של הערות ואת השעות של הלילה. אז זה טעות ראשונה שהורים עושים בענייני הרדמה ושינה של תינוקות. הטעות הנפוצה הנוספת שהיא מכה באמת בזמן האחרון, אני שומעת עליה הרבה, זה ההתעקשות הלא מובנת הזאת להרדים תינוק במיטה שלו. כאילו מה קרה? למה הוא חייב לישון במיטה שלו? למה הוא לא יכול לישון על הידיים? מי אמר שזה לא טוב? מי סיפר את הסיפור הזה שזה לא טוב להרדים, שתינוק ירדם על הידיים? קודם כל, אני לא אומרת שזה לא טוב לתת לתינוק להירדם לבד במיטה, אם זה מה שמתאים לתינוק ואם זה מה שמתאים להורים שלו. אבל זה לא טוב לתת לתינוק לשקע במיטה ולצרוח כי הוא צריך ללמוד להירדם לבד. זה לא. זה לא דבר נכון לעשות. מה שאני אומרת זה שאם האמא או האבא או לא משנה מי מאוד רוצים לחבק את התינוק ושלהרגיש אותו ושהוא יהיה איתם, הם מרגישים שיש להם צורך שהתינוק יהיה על הידיים כשהוא נרדם, כנראה שזה הדבר הנכון לעשות. ולא צריכים ללכת לפי טרנדים או לפי מה שכתוב או לפי מה שאומרים מה נכון ומה לא נכון לעשות. אומרים, לנו אמרו להשכיב את התינוק על הבטן, אחר כך אמרו להשכיב תינוק על הגב, עכשיו עוד הפעם אומרים להשכיב על הבטן, עזבו מה אומרים, תעשו מה שאתם מרגישים שנכון לעשות. ואחד הדברים החשובים זה שצריכים להבין שתינוק זקוק לידיים שלנו. כדי, כמו שהוא זקוק לאוכל, כמו שהוא זקוק לחיתול נקי, הוא זקוק שיענו לצרכים לא רק הפיזיים שלו, אלא גם הרגשיים. ובעניין הזה זה גם רגשי וזה גם פיזי, כי הוא צריך מגע והוא צריך החזקה. וההחזקה היא לא רק פיזית, היא גם רגשית. כמו שאמרנו שמרדימים תינוק על הידיים, הוא סמוך ובטוח כי הוא אחוז, הוא מוחזק. אז הוא יכול להשמיט ולהרפות ולהתמסר וליפול אל תוך השינה. אז דווקא הילדים האלה שאנחנו רוצים שיפתחו עצמאות ויהיה להם אמון בעולם שמסביבם, דווקא זה נבנה דרך ההחזקה על הידיים, לא דרך להשכיב אותו במיטה ולתת לו להירדם לבד. אז זה לא טוב לוותר על זה. תינוק שמתקשה להירדם במיטה שהוא כבר גדול יותר, הרבה פעמים זה לא בגלל שיש לתינוק עצמו בעיה, אלא זה בגלל שלהורים יש קושי להיפרד מהתינוק. הם חושבים שהוא מסכן, הם מרחמים עליו, ואז הם מתקשים לעזור לו לעבור את השלב הזה בצורה הדרגתית למקום טוב יותר. אף תינוק, או בוא נגיד ככה, אני לא מכירה הרבה ילדים, לא יודעת, בגילאי 10 ומעלה שישנים במיטה של, ישנים מחובקים עם אמא שלהם או עם אבא שלהם. כל ילד באיזשהו שלב מגיע לזה שהוא רוצה לישון לבד עם עצמו, נוח לו יותר. לא צריכים להתעקש על זה כל כך הרבה. לא צריכים להגיע למקום הזה בכלל, אלא צריכים לתת לתינוק את מה שהוא צריך, ואחד הדברים שהוא צריך זה שיחזיקו אותו. אז אם זה מה שצריך, אז זה מה שלעשות, אוקיי? אז אנחנו נמשיך הלאה. אנחנו ממשיכים עם האות סמך. כמו שכתב, אני מקריאה עוד הפעם את המשפט הזה מספר היצירה. המליך אות סמך בשינה, וקשר לו כתר, וצרפן זה בזה, וצר בהם קשת בעולם, וכסלב בשינה וקיבה, בנפש זכה ונקבה. אז הבנו טיפה יותר את הקשר בין האות סמך, חודש כסלב ושינה. טיפה יותר הבנו את זה. אנחנו מבינים שכדי לעבור ממצב של עירות למצב של שינה צריך לשחרר שליטה, צריך לסמוך על הקדוש ברוך הוא, צריך
לסמוך על המציאות, לסמוך שהכל בסדר, לסמוך שהכל ימשיך להתנהג כשורה, גם אם נעצום עיניים לכמה שעות. לא יקרה כלום, העולם מסתדר גם בלעדינו. אז צריך לדעת לסמוך. לסמוך על השם, לסמוך על החיים, כדי להצליח להירגע ולהירדם. אנחנו יודעים על הרשב, שזה רבי שלום בר, הרבי החמישי בשושלת חב"ד, הוא טען דבר מאוד מעניין. הוא אמר שמי שיכול להירדם, יכול גם להתרכז בכל דבר, וכמובן גם בתפילה. למה? כי ההירדמות, או היכולת להירדם, זו היכולת להסיח את הדעת מכל העניינים השוטפים האחרים. כמו שאמרנו מקודם, צריך להרפות, צריך להסיח את הדעת. אז בעצם מה הוא נותן לנו כאן, הרבי שלום בר? הוא נותן לנו בעצם כאן כלי נהדר לילדים, או בכלל לאנשים שיש להם קשיי ריכוז. קשיי ריכוז, יש הרבה אנשים והרבה ילדים שיש להם קשיי ריכוז. הוא בעצם אומר, תהליך ההירדמות, שזה תהליך טבעי, הטכניקה של ההירדמות, כן, המעבר הזה שאנחנו מרפים ונרגעים ומאפשרים לעצמנו לעזוב ולהרפות ולהיכנס למקום אחר כדי שנוכל לעבור ממצב עירות למצב של נמנום. הטכניקה הטבעית הזאת שכל אחד יודע לעשות מגיל מאוד צעיר להירדם, הטכניקה הזאת כדי להפסיק את שטף המחשבות, כדי להירדם, אותה טכניקה אפשר לקחת אותה ולנצל אותה כשרוצים לעבוד עם אנשים או ילדים שיש להם קשיים של ריכוז. כי אם הילד או הבן אדם יודע איך לעשות את זה, איך להרפות כדי להירדם, אז הוא יכול גם לדעת איך להרפות ואיך לעזוב כדי להתרכז בלימוד או בתפילה או במה שזה לא יהיה. אז השלב הראשון של מעניין לך, איך לא קראתי את זה? או שזה נעלם לי? מה, קפצתי דף? מאוד מעניין, לאן זה נעלם? לא משנה, בכל מקרה, השלב הראשון הזה של המעבר מעירות לשינה, מצב הנמנום הזה, שמנמנמים וכבר נרדמים, זה שלב שנקרא אין אחד. יש את השלב, זה מין שלב כזה שנקרא אין אחד. ואחרי שעוברים מהשלב הזה של אין אחד, עוברים לשלב הבא שהוא אין שתיים, שזה ישנה כאילו שטחית יותר, יש ירידה כאילו בטונוס של השרירים, באופן שהשרירים מקובצים, יש ירידה בקצב הלב, זה השלב שבשינה שיש פתאום איזה מין קפיצות כאלה, שפתאום הרגל קופצת או היד קופץ כזה, נבלים כזה, זה השלב הזה, N2. אחר כך יש שלב של גלי מוח אחרים, אחר כך יש שלב N3, שזה גלי המוח, עוד גלי דלטה, ועוד אחר כך עוד שלב של עוד גלי דלטה, ואז מגיע שלב שנקרא REM, שזה ראשי תיבות REM, פעם הייתה להקה כזאת REM, שזה Rapid Eye Movement, או בעברית, גם כותבים REM, ריש עין מם, שזה ריצוד עיניים מהיר, וזה המצב שבו חולמים. זה המצב בשינה שבו יש חלומות. ולכן גם השלב הזה נקרא שנת חלום. האורך שלו הוא בערך 15 או 20 דקות בתוך המחזור של השינה, ובסוף כל מחזור כזה של ארבעה שלבים מגיע השלב הזה של החלומות. ובסך הכל זה בערך 20 או 25 אחוז מהמחזור של השינה. מחזור שינה שלם זה בין 60 ל-90 דקות. אוקיי? זה המחזור השינה שלנו. אבל מה הקשר בין שינה לקיבה? ובשביל מה בכלל לחלום? כאילו, אוקיי, הבנו שיש חלומות, הבנו את האות סמך, הבנו שזה זמן של שינה וזה זמן של חלומות. אבל מה הקשר בין שינה לקיבה, שמקודם הזכיר בספר היצירה, ומה הקשר, ובכלל בשביל מה צריך את החלומות האלה? מי צריך לחלום בכלל? למה אנחנו צריכים לחלום? ומה הדגש כאן הגדול? אז בואו נדבר רגע על הקיבה. מה הקיבה עושה? קיבה מעכלת את האוכל שאנחנו אוכלים. אבל קיבה לא רק מעכלת אוכל, קיבה גם מעכלת רגשות.
הרי אנחנו הרבה פעמים משתמשים במילה לעכל כדי לתאר מצב רגשי, ולאו דווקא מצב גופני. כמו למשל לא עלינו שמישהו נפטר, ואנחנו לא מעכלים את זה שהבן אדם נפטר. גם אם ידענו שהבן אדם כבר לא צעיר וכבר לא בריא, והכל עדיין קשה לעכל את זה, וזה לא אוכל, ועדיין קשה לעכל את זה. אנחנו משתמשים במילה הזאת שקשורה לקיבה בעניין של רגש, בעניין של נפש. את יכולה, מי שיכולה להגיד, אני צריכה לעכל את זה, כשהיא רוצה לדבר על זה שיש לה משהו שהוא לא פשוט מבחינה רגשית או נפשית שהיא צריכה להתמודד איתו, או מישהו יכול לבוא ולהגיד, אני צריך לעכל את זה, כשהוא מדבר על חומר חדש, הוא צריך ללמוד או ללעוס או לעכל אותו עוד קצת כדי להבין אותו יותר לעומק. אז בעצם בא ספר היצירה ואומר לנו שהחלום של השינה והחלום שבה, זה בעצם העיכול הרגשי נפשי שלנו בלילה. אנחנו עושים אותו בלילה. זה בעצם פריקה של לחצים שמצטברים במהלך היום. אם מישהו חס וחלילה עד למראות קשים או למקרה, זה משהו טראומטי, זה בדרך כלל קורה. אז אחר כך בלילה רוב הסיכויים, יש סיכויים שהבן אדם יחלום על זה, על מה שהוא ראה. לפעמים יותר מפעם, יותר מלילה אחד, חולמים על משהו. למה? כי הנפש שלנו, הרגש שלנו מנסה לעכל, להבין את המצב וללמוד להסתדר עם המציאות הזאת החדשה שנכנסה. ומתי עושים את זה? בזמן השינה. בזמן השינה אנחנו במצב שהוא לא מודע. זה מצב שהוא לא מודע, כי אנחנו ישנים, אבל הלא מודע שלנו מתמודד עם הדברים שאנחנו מודעים עליהם ומעכל אותם עבורנו. אנחנו כאילו לועסים ומעכלים את הדברים שאנחנו עוברים ועברנו במהלך היום, או הדברים שמטרידים אותנו במהלך היום. ולפעמים זה נורא מוזר, הסמלים והדברים המוח שלנו משתמש בהם כדי להעביר לנו מסרים, או להראות לנו איך אנחנו מעכלים את הנושא, או לעזור לנו לטפל, או לטפל באיזשהו קונפליקט שיש לנו, איזושהי בעיה שאנחנו מתמדים אותה, משהו שמטריד אותנו. הרבה פעמים זה מגיע בחלום, מתעוררים ויש איזה חלום מוזר, לא מבינים אותו. כן, זה הקטע של פתרון החלומות, כמו עם שר האופים ושר המשקים, לא מבינים מה החלום הזה רוצה להגיד. אז זה זמן העיכול, זמן השינה וזמן החלום, זה זמן העיכול של החוויות שעברנו במהלך היום, של הדברים שמטרידים אותנו, של הדברים שמעסיקים אותנו מבחינה רגשית. עכשיו, אנחנו יודעים שלנשמה יש חמישה חלקים, קוראים להם נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. בדרך כלל אנחנו מתעסקים עם שלושה חלקים של הנשמה, ובשבת, מי ששומר שבת מקבל נשמה יתרה, קוראים לזה בשבת, שזה החיה. על היחידה אנחנו לא מדברים. אבל הדבר שמעניין הוא שגם לשינה יש חמישה חלקים. למחזור הזה של השינה יש חמישה חלקים. N1, N2, N3, N4 ורם. זה חמישה חלקים. אז לא מצאתי מקורות לעניין, אבל אני בטוחה שיש קשר. כי פה זה חמישה חלקים ופה זה חמישה חלקים. איכשהו בטוח יש קשר, אני לא יודעת איך, כי אנחנו, הרי אין שום דבר שהוא מקרי, אנחנו יודעים שאין מקרה, את הכל השם רקם, אנחנו, שום דבר הוא לא מקרי. אנחנו יודעים למשל מהרמח"ל, מהרבי משה חיים לוצאטו, שבזמן השינה הרובד הנמוך של הנפש, כאילו מחמשת החלקים, נשאר איתנו, שזה הנפש, ושאר חלקי הנפש מטיילים בעולמות אחרים. וככה הוא כותב הרמח"ל בספר דרך השם. ואומנם חקק הבורא יתברך שמו עוד, שהנפש העליונה שזכרנו תנתק קצת באותו הזמן מכישוריה הגופניים, וחלקים ממנה, דהיינו עד הרוח, יהיו מתעלים, מתנתקים מן הגוף, ורק חלק אחד שהוא הנפש יהיה נשאר עם הנפש התחתונה. והנה החלקים המנותקים ישתתו במה שהונח להם, ויהיה להם עסק ועניין עם הרוחניים. זה דרך אגב אחד ההסברים גם
על איך זה שיש אנשים שחולמים חלומות שפתאום מתגשמים, כאילו יש להם נבואות, או הם רואים דברים. כי כשהנשמות, חלק של הנשמה שלנו מטייל בעולמות רוחניים, הוא פוגש שם עוד חלקי נשמה רוחניים, כאלה שאולי כבר לא איתנו גם כן. כמו למשל אני, שאחרי שסב סבתי עליה שלום נפטרה, זה סיפור אמיתי לגמרי. אני הייתי כאן ולא יכולתי לנסוע לארץ הלוויה כי עוד לא היו לי ניירות, והיה לי מאוד קשה עם זה שלא יכולתי לנסוע ללוויה שלה. הייתי מאוד קשורה אליה ומאוד קרובה אליה, וממש חיכיתי שהיא תבוא לי בחלום, שהיא תגיד לי שהיא לא כועסת עליי, שלא הגעתי. זה היה לי מאוד, אני מדברת על זה, עולות לי דמעות. זה היה ב-2008 ועוד עולות לי דמעות. ונורא חיכיתי שהיא תבוא, והדלקתי נר, כמו שהיא סיפרה לי פעם, שאת רוצה תדליקי נר ותבקשי, ושום דבר לא עזר, כלום לא עזר. ואז אחרי איזה 7 או 8 חודשים, יום אחד אני מדברת עם דודתי, הבת של סבתא שלי, שהיא מאוד קרובה לגילי, כמו אחותי הגדולה, היא גדולה ממני ב9 שנים, זה לא כזה הבדל גדול. ואנחנו מדברות בזה, ואנחנו מדברות על סבתא, ומדברות, היא מדברת, והיא מספרת על החודשים האחרונים, על הבית חולים, על כמה קשה זה היה. ואני מספרת על זה שאני מרגישה מאוד, יש להם עוד רגשות אשמה, שלא יכולתי להגיע ללוויה, ולא הייתי בלוויה של סבתא, ואני מחכה שהיא תבוא לי בחלום. אז היא אומרת לי, את יכולה להמשיך לחכות, אני חולמת עליה כל יום. כל יום היא אצלי בחלום, סבתא. כל יום אני חולמת עליה. אז אני אומרת לה, תעשי טובה, תוותרי לי לילה אחד. אני חייבת שסבתא תבוא לי בחלום, אני חייבת לדעת שהיא לא כועסת עליי, אני מתייסרת כאן, אני כבר כמה חודשים מתייסרת פה. אומרת לי, לא, יש לי הרבה מה לעבוד איתה, יש לי הרבה דברים לעשות, אני לא יכולה לוותר עליה, אני נורא מצטערת. ואני בבקשה, בבקשה, אני מתחננת לפנייך. בסוף היא אמרה לי, טוב, אני אחשוב על זה. 2 לילות אחרי זה חלמתי על סבתא שלי. וואו. היא הייתה הרבה יותר צעירה. אני ממש זוכרת את החלום הזה, כאילו כאן הוא עומד לי. עם הסוודר גולף הירוק שלה, שאני זוכרת אותו, היא חיבקה אותי, אני ממש הרגשתי אותה, הרגשתי אותה והערכתי אותה, והיא חיבקה אותי, אני לא זוכרת שהיא דיברה איתי בכלל, אבל אני זוכרת שהרגשתי שהכל בסדר, שהיא לא כועסת. קיצור, אני קמה בבוקר, כמובן בארץ אנחנו 7 שעות עוד לפנינו, ואני מיד מרימה טלפון לדודה שלי, והיא אומרת לי, היא הייתה אצלך, נכון? עוד לא אמרתי כלום. היא הייתה אצלך, נכון? אז אמרתי לה, כן. היא אומרת לי, כן, כי הלילה לא חלמתי עליה. אומייגאד, אין סוף. זה, אז זה על החלומות בעולמות העליונים. אני לא יכולה להסביר את זה, אבל זאת אמת לאמיתה מה שאני מספרת לכם. אני מאמינה. זה אמת לאמיתה מה שאני מספרת לכם. אומרת לי, אני חולמת עליה כל יום, אני מחכה, והיא חולמת עליה כל יום, החזיקה אותה. החזיקה אותה, לא נתנה לה, לא נתנה לה. אז היא הגיעה סבתא והיא חיבקה אותי והכל היה בסדר ונשמתי לרווחה והבנתי שהיא לא כועסת עליי והכל בסדר. ובאמת הוא... איזה סיפור, זה סיפור מקסים. זה סיפור לגמרי אמיתי, כאילו זה לא... אני באמת, יש עדים פה שיספרו לכם, אני... את יודעת, אני, אמא שלי נפטרה 7 שנים, ולא הרבה, אני לא חולמת. אני כל כך רוצה לחלום עליה, אבל כשאני חושבת אליה, אני אומרת, אני חושבת, ולילה אני אחלום, וזה לא יוצא לי. פעם אחת חלמתי משהו, וידעתי, והיא אמרה לי דברים, וזה, אני לא זוכרת. לא זוכרת, כן. לא. כי האמת היא שאסור להם להגיד לנו, בגלל זה אנחנו לא זוכרים. בואו נמשיך עם השיעור שלנו, נחזור לאות סמך ולשינה ולחלומות. אז האות סמך שהקדוש ברוך הוא קשר לכתר והמליך אותה על חודש כסלב, וקשורה לקשת, כן, למזל קשת, והיא קשורה לשינה, והיא קשורה לעיכול, לקיבה, ובסך הכל אנחנו מסתכלים עליה, על האות סמך היא עיגול. מה זה האות סמך? זה עיגול. אבל עיגול הוא יורד,
ואחר כך הוא גם עולה. מתי הוא עולה? אחרי שהוא מגיע לקצה. אנחנו בפרשת מקץ, כן? אחרי שהוא מגיע לסוף, לקצה של העיגול, הלמטה שלו, אין לו ברירה, אלא לעלות. כי כשמגיעים לקץ, כמו קיץ, שזה הסוף, אין ברירה, אלא להתחיל מההתחלה. מתחילים מההתחלה, עולים בחזרה. אז זה העיגול. העיגול מסמל את זה שבסוף כל ירידה יש עלייה. ואם אנחנו קושרים את זה לחנוכה, בסוף כל חושך יש אור. בסוף כל ירידה יש עלייה, ובסוף כל חושך יש אור. וזאת חנוכה. הלילות הכי ארוכים האלה של השנה, אנחנו מדליקים את האור הכי גדול. אמרנו שמעט אור קטן יכול לגרש הרבה מאוד מהחושך. כל יום אנחנו מוסיפים עוד אור. כי אנחנו לא נותנים לחשיכה לנצח. אנחנו לא נותנים לחשיכה להשכיח מאיתנו את החלום שלנו, את מה שאנחנו הכי רוצים. ומה אנחנו בעצם הכי רוצים? מה זה היכולת הזאת לחלום? אנחנו מסתכלים על זה, היכולת הזאת לחלום זה המהות של העם היהודי. שאנחנו כל הזמן אומרים, בשוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים. למה כחולמים? מה הקשר? אנחנו הולכים לרשי. רשי אומר כי הפסוק מדבר על גלות בבל. והוא אומר, הגלות היא כמו שינה ארוכה אחת גדולה. מה זה קשור? מה קשורה הגלות לשינה? כי כשישנים זה מצב שהוא לא לגמרי חיים. שינה זה לא מצב של קונצ'ס, זה לא מצב של הכרה מלאה. אנחנו לא לגמרי בהכרה כשאנחנו ישנים. אנחנו לא חס וחלילה מתים, אבל זה לא מצב של חיים. אין בו עשייה, אין בו יצירה, אין בו הרגשת חיים. כתוב בראשית, ויפל השם אלוקים תרדמה על האדם, וישן, ויקח אחת מצלותיו, ויסגור בשר תחתנה. מה זה אומר? זה אומר שיש מצב של שינה, שהוא מצב של חוסר הכרה כל כך עמוק, שאפשר לחתוך בבשר חי בלי הרדמה, והאדם לא מרגיש כלום. ולא רק שהוא לא מרגיש כלום, הוא גם לא זוכר. ועושים את זה כל יום בבתי חולים. מרדימים אנשים, ומנתחים אותם, חותכים אותם. ובן אדם מתעורר, הוא לא זוכר, הוא לא יודע. חותכים בבשר החי. איזה מצב? במצב של שינה, שינה עמוקה. אז הוא אומר רשי, המצב הזה של הגלות, זה שינה עמוקה שנטולת חיים כמעט. זה שינה שאין בה את החיות של בן אדם שהוא חי. זה הגלות. למה היינו כחולמים? כי אנחנו חולמים כבר שזה ייגמר. חולמים, איזה חלומות יש בגלות? מהרגע שגלינו מארצנו, מה אנחנו חולמים? לחזור לארץ, לחזור אליה ושהיא תקבל אותנו גם, לא רק שנחזור אליה, אלא גם שהיא תקבל אותנו. ההמנון של מדינת ישראל מדבר על התקווה, על נפש הומייה, על חלום שמחכה להתגשם, על כמיהה כזאת גדולה, זה חלום. מהרגע שחרב בית המקדש, אנחנו חולמים ומתפללים שיבנה במהרה בימינו, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך. כל הזמן חולמים, זה עם שחולם. אנחנו שייכים לעם שחולם כבר 2000 שנה, שזה יגיע, שהמשיח יגיע, שיבנה בית המקדש, והחלומות האלה לא עוזבים אותנו. עם שלם שחולם להיבנות, לחזור ולהיבנות, לחזור ולהיות קרובים לקדוש ברוך הוא. עם שלם שחולם, ושאנחנו חולמים, אנחנו זוכרים מה אנחנו רוצים, ואם אנחנו מדברים על חנוכה, אנחנו מסתכלים, אנחנו אומרים, ומה היוונים רצו לעשות? היוונים רצו שנשכח. זה מה היוונים רצו. הם לא רצו שנזכור, הם רצו חשיכה, הם רצו שכחה, זה אותם אותיות. כשאנחנו מתפללים בתפילת על הניסים, שאנחנו מוסיפים בחנוכה בתפילת עמידה ובברכת המזון, אנחנו אומרים, ועל הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול חשמונאי ובניו, כשעמדה מלכות יוון הרשעה על עמך ישראל להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך. להשכיח הם רצו, הם לא ביקשו להרוג,
הם לא ביקשו להשמיד, הם לא עשו תאי גזים, הם לא העמידו שורות של אנשים מעל בור וירו בהם, הם לא עשו פרעות, הם לא עשו פוגרומים, הם לא עשו אוטובוסים מתפוצצים, הם לא עשו כלום, שום דבר. רק אל תעשו ברית מילה, אל תחדשו את החודש, ואל תשמורו שבת, זה הכל. כל השאר אין בעיה, תעשו מה שאתם רוצים. תשכחו, תשכחו, תתרחקו, תתקררו, שיתקרר הקשר. וממשיכה התפילה ואומרת, ואתה ברחמך הרבים עמדת להם ביצרתם, רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם, מסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים וטמאים ביד טהורים ורשעים ביד צדיקים וזדים ביד עוסקי תורתך. ולך עשית השם גדול וקדוש בעולמך, ולעמך ישראל עשית תשועה גדולה ופורקן כהיום הזה. ואחר כך באו בניך לדביר ביתך ופינו את היכליך וטיהרו את מקדשך והדליקו נרות בחצרות קודשך וקבעו שמונת ימי חנוכה אלה להודות ולהלל לשמך הגדול. זה הנס שלנו. אנחנו רוצים ואנחנו חולמים ואנחנו מבקשים שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. אנחנו מבקשים תן חלקנו בתורתך. והם מה הם רוצים? כשעמדה מלכות יוון הרשעה על עמך ישראל להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך. הם רצו להשכיח, הם רצו חושך, ואנחנו רוצים לזכור, ואנחנו רוצים אור. זה ההבדל בין זה. ולאורך 2000 שנות גלות, אנחנו עם ששורד כנגד כל הסיכויים, פוגרומים ופיגועים וטרור ופרעות ושואה, ועם כל זה לא מפסיקים לחלום. יושבים מול החנוכיה כל שנה מחדש, בימים ההם בזמן הזה, מדליקים עוד נר ועוד נר ומוסיפים עוד אור ומוסיפים עוד אור ומביטים בנרות וזוכרים ולא שוכחים וחולמים על היום שבו באמת יהיה שהחלום מתגשם. היוונים רצו להשכיח, היוונים רצו להחשיך, ואנחנו כתשובה מדליקים באור, כמו בימים ההם, גם בזמן הזה. כמו שאנחנו שורים, באנו חושך לגרש, באנו לגרש את השכחה. באנו לגרש את החושך, באנו לגרש את השכחה. באנו לזכור, באנו לחלום מול הנרות ולחלום את שיבת ציון. באמת, המושלמת, הגמורה. אז אנחנו אומרים, סומך השם לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים אמרנו. הסיבוב שלם עשינו עם האות סמך של חודש כסלב, שהיום אנחנו נפרדים ממנו אגב, כי היום זה ערב ראש חודש טבת. אז צריך לסמוך אמרנו כדי שנוכל ליפול לשינה. אבל אז גם מגיע החלק השני של הפסוק, ועליו אנחנו מברכים בברכת השחר וזוקף לכל הכפופים, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם זוקף כפופים. זאת אומרת, יש את המעגל הזה של השינה, סומך לכל הנופלים לשנת לילה וזוקף לכל הכפופים שמתעוררים בבוקר. סומך בחושך וזוקף באור. כל הזמן המעגל הזה של החושך והאור, תמיד אנחנו צריכים לזכור שבסוף כל חושך מגיע אור. בגלל זה אנחנו אומרים והי ערב והי בוקר. בסוף כל חושך מגיע אור, לא הפוך. בסוף החושך מגיע האור. האור זה הסוף, האור זה הלמעלה. אז כמו שאמרתי לכם, בעוד אני כותבת את השיעור ומנסה לסיים איכשהו לזה, דופקים לנו בדלת וחבורה של חבדניקים, כמה הם נכנסו לנה? 6 אני חושבת, חמודים. האמת היא, אני זיהיתי את הפרצופים כי אני ראיתי אותם כבר בחגים, בראש השנה וביום כיפור. הם היו, יש בית כנסת אוהל כזה מאולתר בחצר של משפחת ססונקין. חני ויהודה ססונקין, שזה אח של הרבנית איטי גולדשמיט והרב גולדשמיט, הם הקימו שם אוהל בחצר, וזה הבית כנסת, יש כזה אוהל, ושם מתפללים גם גברים וגם נשים מאוד בצורה בטוחה. ובאמת אני זוכרת את הבחורים האלה שהם היו בחגים והם עשו, הם שרו והם קראו מאוד יפה בתורה, היה מאוד יפה. אז זה היה נורא מצחיק שאני פתחתי לדלת והם פתאום כזה מזיהו אותי ואני זיהיתי אותם, זה היה נורא נחמד. אז הם נכנסו והם
עשו לחיים ושרנו והיה מאוד נחמד, והם לא ויתרו להגיד איזשהו דבר תורה וביקשו ממני שאני אביא אותו, וזה גם טוב יהיה לסיים עם זה את השיעור, שאלה דברים של הרבי, כן, הרבי מלובביץ', שהוא היה אומר, יבוא בן אדם וישאל, הוא רואה את החנוכיה וישאל, מה הסיפור הזה של החנוכיה, מה הקטע הזה של החנוכיה. אז קודם כל, השמן. השמן שאנחנו משתמשים בו בחנוכיה, שמן שאנחנו עושים בבזיחים של הכוסיות הקטנות האלה, הוא משול היהודים, הוא כמו היהודים שצפים ולא מתערבבים עם שום דבר. השמן צף על המים, שמן צף על הכל, שמן לא מתערבב עם שום דבר. שמן שורד את כל הניסיונות להטביע אותו, גם אם מנסים להטביע אותו, להטמיע אותו, להרבב אותו, זה בלתי אפשרי. זה יראה אולי כאילו זה מתערבב, אבל לאט לאט עוד הפעם הוא יוצא ויצוף בחזרה למעלה. אז זה קודם כל דבר אחד. דבר שני, אומרים איזה יופי, אז היה נס, מצאו פח שמן אחד אחרי שהיוונים נכנסו והרסו את ההיכל וטימאו את הכל, מצאו פח אחד קטן, קד קטן, חתום בחותמו של כהן גדול, זאת אומרת שהוא לא הצליחו לטמא אותו, עם שמן שאמור היה להספיק ליום אחד והספיק לשמונה ימים. נס עצום, אבל זה לא הנס. זה לא כל הנס. כתוב בתלמוד, בבבלי, מסכת שבת, כשנכנסו יוונים להיכל, טימאו כל השמנים שבהיכל. וכשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחום, בדקו ולא מצאו אלא פח אחד שהיה מונח בחותמו של כהן גדול, ולא היה בו אלא להדליק יום אחד. נעשה נס והדליקו ממנו שמונת ימים. אבל למה, מה הם רצו לעשות? למה הם נכנסו להיכל? מתי הם מצאו את הפח הזה? כשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחום, את מי? את היוונים. הנס הגדול הוא, זה שהמעטים ניצחו את הרבים, שהקטנים והחלשים ניצחו את הענקיים האלה. משפחה של חמישה רבנים מטורפים ממודיעין, משפחת חשמונאי, שהצליחה לסחוף אחריה מתבוללים, ולנצח צבא גדול, משוריין בפילים, חמוש בשריונים ורומחים. תחשבו על זה, תחשבו על חמישה חבדניקים שעומדים מול צבא של פילים, בערך משהו כזה. כאילו, איך קורה? כי אמרנו, אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. ברגע שהשם נכנס לתוך העניין, דברים בלתי יאומנו קורים. מדרך אגב, מלחמת ששת הימים הייתה די משהו דומה לזה. שאנחנו כמדינה קטנה וצעירה שעוד בקושי עוד לא 20 שנה, כלום עוד היינו, מול צבאות של כל העולם הערבי שמסביבנו, תוך 6 ימים הבסנו אותם. הייתה אז בזמנו עלייה אדירה לארץ הגיעה, כי אנשים היו בטוחים שהמשיח בדרך, היו משוכנעים שהמשיח מגיע, כי זה נס לא יאומן מה שקרה במלחמת ששת הימים. אין דברים כאלה. איפה נשמע עוד דבר כזה? איפה עוד היה בהיסטוריה כזה דבר? זה לא יאומן הרי. כמו שהיום אנחנו מסתכלים, אנחנו אומרים, איך זה יכול להיות שמשפחה אחת של חשמונאים הצליחו להביס צבא של יוונים עם פילים? באותו האופן אפשר לשאול, איך הצליח צבא הגנה לישראל הקטן, כן? עם מדינה ענייה שבקושי היה לה משהו, צבא כזה קטן הצליח להביס צבאות של מדינות ערב מסביבנו שנתמכות על ידי פילים ענקיים כאלה, ערב הסעודית ואיראן ועיראק וכל הענקיים האלה שתמכו בהם ורצו להשמיד אותנו. נס עצום, נס עצום. אז זה בעצם הנס הגדול הזה שהיה לנו. הנס הגדול היה, הוא מסומל על ידי החנוכיה, על ידי השמן, אבל השמן ומציאת פח השמן הוא תוצאה של הניצחון שהיה של המעטים נגד הרבים. זה חמישה אנשים שלא הסכימו לחיות בחושך של היוונים.
לא הסכימו עם הרעיון הזה שאנחנו מוכנים לשכוח, שאנחנו מוכנים להיות בחושך. אז הם באו והאירו באור גדול, כן? הם לא אמרו, כמו שאמרנו, היוונים לא רצו להרוג, לא רצו תאי גזים, לא רצו כלום, כל מה שהם רצו זה שנשכח. זאת הייתה המטרה שלהם. אז חמישה איש המשיכו לחלום, וקד קטן ואור קטן גירש חושך הכי הכי גדול. אז אנחנו מבינים שהלחלום זה הרפואה של הנפש שלנו, זה העיכול של הנפש שלנו, ואנחנו עכשיו מאתמול יש לנו בחנוכיה יותר נרות, יותר אור, יותר נרות מלא נרות, כי עד נר רביעי היינו בחצי, ואז אתמול הדלקנו נר חמישי, שזה היה הפעם הראשונה שהיה יותר נרות בחנוכיה מאשר אין נרות, והיום אנחנו כבר בנר השישי, שזה כבר ממש יש לנו יותר אור מחושך. ואחד המסרים הכי גדולים של שברגע שאנחנו עוברים לצד השני של של החנוכיה, מתחילים להדליק את הנרות האחרים, זה בעצם הרעיון הזה שברגע שיש יותר אור מחושך, זה לא רק מצב מציאות, אלא זה גם מקום, עמדה פנימית של בן אדם. היכולת או הרצון לראות את החיובי, לראות את האור ולראות שיש יותר אור גם במקום שיש בו חושך. לבחור לראות את האור גם אם יש, גם אם זה חשוך. ובעיקר לעשות את זה בהדרגה. לזכור שאנחנו עושים את הדברים האלה בהדרגה כל יום עוד אחד. חלי, איי, נורא שמחה שהגעת, והגעת ממש לסוף. לפני שאנחנו נשמע את השיר שכבר שמענו פעם, אני אומרת לכם, זה שיר שכבר שמענו, אבל אני כבר שרה אותו יומיים, אז אני חייבת לשמוע אותו עוד הפעם. אני רק נזכיר שהשיעור עוד הפעם מוקדש לעילוי נשמת משה מנדל בן נחמן, רוח השם תניחו בגן עדן, ולהבדיל, להחלמה מהירה ורפואה שלמה ובריאות טובה, גוף ונפש. גם אני צריכה. שנייה. של אמיליה בת אסתר, חנה בת שוליקה, שאלה שולה בת זינת, יהודה בן מאיר, לאה בת רינה, מלכה בת סימה, בזית בת נעמי, הדסה לאה בת הינדה, מי עוד? יוסי בן, צריך אמא או אבא? אמא להחלמה, יוסי בן רות? כן, יוסף בן רות. כן, דניאל בן הלן? כן, דניאל בן הלן. ומאיה בת חלי. מאיה בת חלי, לרפואה שלמה בתוך כל חולי עמו ישראל. אז השיר שבחרתי שוב, זה תשאירי לי מקום לחבק אותך בחלום, כי אני כל הזמן שרה אותו. אז אנחנו נעבור לשמיעת השיר. אווה, אני משתתפת בצערכם. כן. תודה, חלי. תודה. השיר של אב טיפוס, בואו נשמיע את השיר.